שלום, שמי ליונל נבט, אני בן 38, אני אדריכל. לפני כחודש סבלתי מכאבי ראש שלא עזבו אותי במשך שבועיים. כאבי ראש בצד שמאל של בחלק השמאלי של הראש. אז הלכתי לרופא משפחה שהמליץ לי לעשות CT וכל מיני דברים למיניהם. הלכתי לאוסטאופת, מצאתי את מרפאה של דוקטור שנן. הוא עשה לי ארבע מפגשים לפני שנסעתי לחו"ל, היה לי איזשהו כנס בחו"ל. ביקשתי ממנו שהוא יעזור לי בדחיפות. הוא קיבל אותי ביום הראשון שהתקשרתי אליו. אני חש אחרי חמישה טיפולים, אחרי הטיפול השלישי בכלל, הכאבי ראש נגמו. אנחנו עכשיו בטיפול החמישי ואני כבר לא לוקח כדורים כבר מזמן.